ויסר פרעה את טבעתו מעל ידו, ויתן אותה על יד יוסף. חוקרי הטבע המתפארים שיודעים את הטבע, הנה הם גם מודים כי אחרי כל המחקרים הגיעו רק עד ידי קליפה חיצונה של כדור הארץ. הרי שאי אפשר לעמוד על הטבע הפשוט, ועל טבע הרוחניות על אחת כמה וכמה שאי אפשר. ומה גם למעלה מן הטבע ושלא כדרך הטבע, אי אפשר ואי אפשר. אז כל ההשגות של אנשי הטבע, אנשי המדע, זה בקליפה של הקליפה החיצונית של הטבע ולא בכל דבר. אבל אנו יודעים כי דברי תורתנו הקדושה וחכמים זכרונם ברכה הקדושים אינם השערות חס ושלום, כי הם גילויים בטבעי הדברים. ובאמת כן הוא, כי רק בורא הטבע יודע עד היכן כוחו של הטבע מגיע. חכמים זכרונם לברכה מגלים לנו, הביא רץ למצווה קלה שמצווה גוררת מצווה. זה מצד הטבע, וזה כשלעצמו כבר מבהיל הוא. ועדיין ישנו עניין של שלא כדרך הטבע, שהוא מצד החייר גדר של סייעתה דשמיה, ומצד שני הבא להתאמה פותחין לו. אז אם ככה החכמים הקדושים מגלים לנו טבעי דברים, כיוון שהבורא הוא מקור הטבע והוא יודע עד איכן כוחו של הטבע מגיע, אז הם מגלים לנו שלעולם תרוץ אחרי מצוות וירץ למצווה קלה. למה? שמצווה גוררת מצווה. מי אמר? זה הטבע. הטבע גורם שמצווה גוררת מצווה, שבתוך מצווה שאתה עושה יש כבר את הזרעים של המצווה הבאה. זה לבד הידיעה הזאת היא מבהילה. יש דבר שהוא לא כדרך הטבע, מצד של גדר של סייעתה דשמיה. חוקרי הטבע יכולים להשיג דבר כזה, סייעתה דשמיה, סיוע מן השמיים? זה שייך לטבע בכלל? או הבא לטמא פותחין לו, שמי שרוצה ללכת בדרך טומאה אז זה הולך לו בקלות ופותחין לו? אריסטו שאל שאלה גדולה. מצד הטבע של הדברים היה ראוי שמקבל צדקה יאהב יותר את הנותן ממה שהנותן יאהב את המקבל. זאת אומרת, העני היה צריך לאהוב יותר את מי שנתן לו כסף מאשר הפוך. אבל הוא אומר אריסטו, לא כן הוא, אלא נותן אוהב את המקבל יותר. וזה פלא, מי קיבל? העני. אז מי צריך לאהוב? המקבל. איך זה שנותן אוהב יותר? והוא מבאר אריסטו, העניין כי האהבה תלויה באיכות הקבלה, מי המקבל יותר. והנה מקבל הצדקה מקבל פרוטה, 5 שקלים. אז לפי ערך הפרוטה הוא אוהב את הנותן.
יש ברבי עקיבא אישה שיושבת, אם אתה נותן לה שקל היא זורקת אותו עליך, כאילו מה נתת לה, אז זה גם יצר שנאה אצלה. אבל איך הנותן אוהב, איך המקבל אוהב את הנותן? לפי ערך מה שנתן לו. אך הנותן על ידי נתינתו קונה מהמקבל את מידת הנדיבות בנפשו. אז מי קיבל יותר? אם אחד קונה מידת נדיבות בעצמו, שזה קניין, והשני קיבל דבר זמני, ערך שווה פרוטה, נמצא שהנותן מקבל הרבה יותר מאשר העני. ולפי ערך מה שהוא מקבל הוא אוהב את העני, ולכן אוהבו הרבה יותר מאשר העני אוהב אותו. דברי אריסטו, פילוסוף גדול, כל הכבוד. הנה מצד החוכמה עמד וגילה באמת דבר גדול. ראשית הוא עמד על כך שהנותן מקבל, לא כל אחד היה חושב שהנותן בעצמו הוא המקבל. יפה מאוד. ודבר שני, שהוא מקבל מידת נדיבותו מהעני שנטל ממנו פרוטה. יפה מאוד, שתי מסקנות הוא הגיע, יפות ונכונות. אך בחוכמה יכולים לעמוד רק במידה מוגבלת. כדמיון אדם שתוחב עץ קשה עווה בקרקע, בקרקע קשה, שהצלחה להיכנס בפעוטה מאוד. אבל חכמים זיכרונם לברכה הקדושים, שיודעים את סודי הטבע ומדברים לעמיתו של הטבע, ניגשים לאותו העניין בהיקף אחר לגמרי, בהיקף אחר לגמרי. עכשיו בואו תראו מה חכמים שלנו יודעים לעומת הגדולים שבחכמי האומות. שאריסטו מצד חוכמתו הוא הגיע קרוב לנבואה, אמר הרמב״ם, אבל הוא עדיין רחוק ממה שחכמים זכרונם לברכה ידעו. חכמים זכרונם לברכה אמרו כך, תענה בשם רבי יהושע, יותר ממה שבעל הבית עושה עם העני, העני עושה עם בעל הבית. שכן אמרה רות, שם האיש אשר עשיתי עמו, לא אמרה אשר עשה עמי, אלא אשר עשיתי עמו. היא עשתה איתו חסד שהיא קיבלה ממנו. אמר רבי אבון, העני הזה עומד על פתחך והקדוש ברוך הוא עומד על ימינו. זה מישהו יכול להשיג דבר כזה, להבין דבר כזה? אם נתת לו, זה שעומד על ימינו מברכך, שנאמר כי יעמוד לימין אביון. זה יכול פילוסוף להגיע לזה? שומעים אנו הגשתם של חכמים זיכרונם לברכה שמגיעים עד לפסגת מרומים. על ידי פרוטה שהוא נותן לעני הוא מחובר אל מקור הברכות עצמו, אל הקדוש ברוך הוא, וזה אי אפשר להשיג על פי חוכמה. עומק כזה מתגלה רק לאלה שידעו את טבע הדברים באמת ולא בהשערות. מעתה מתגלה לנו יסוד חדש המקיף את כל התורה וכל המצוות. הנה אמרו חכמים זכרונם ברכה, הביא רץ למצווה קלה שמצווה גוררת מצווה.
וזה מצד הטבע, מפני שמרגיל טבעו כביאור רבנו יונה זיכרונו לברכה. הביא רץ למצווה קלה, שמצווה גוררת מצווה, וזה מצד הטבע, מפני שמרגיל טבעו כביאורו של רבנו יונה זיכרונו לברכה. ושכר מצווה מצווה זה כבר למעלה מן הטבע, זה כבר בבחינת אדוני עמו. והנה אדם עשה פעולה אחת טובה או לא טובה, רגיל לחשוב רק על המעשה לבדו ועל השכר או העונש עבור המעשה. ככה אדם חושב, מה עשיתי ומה מגיע לי, בין לטוב בין למוטב. מעט נבין שיש לחשוב אחרת לגמרי. המעשה עצמו הוא הבל וריק ממש לגבי מה שעליו להתעסק עם עצמו, הן מצד הטבע והן שלא כדרך הטבע. בזריעה ודאי אין העיקר הגרעין שזורעים בקרקע, כי הגרעין נרכב ונפסד, והעיקר הוא מה שיצמח ממנו. אילה זאת, על האדם מתנהג אחרת עם המעשה הכי קטן ממש, עליו לדעת כי אין לו עסק עם המעשה לבד, זה כמו הגרעין, זה רק הזריעה. אלא עם הטבע ושלא כדרך הטבע, הנוטל עליו עם המעשה, כי בכל מעשה אתה נוטל עליך את הטבע ואת מה שאינו בטבע, מעל הטבע. ולא בן קלה יעמוד על זה. זאת אומרת, עשית מעשה, אל תתייחס רגע למעשה, המעשה הזה בכוחו לגרור בטבעו עוד מעשה. שכר מצווה מצווה, שכר עבירה עבירה, זה מושך עוד, שמצווה גוררת מצווה ועבירה גוררת עבירה. זאת אומרת, זה הטבע של המעשה, תסתכל מה עשית וטבעו שהוא יביא עוד. ודבר שני, שלא כטבע, האם השם יעמוד לימינך או יתרחק ממך, זה נגרר מהמעשה, וזה היותר חשוב בכל מעשה. הוא שאמר הכתוב במשלטת, אם חכמת, חכמת לך, ולצת, לבדך תישא. מגלים לנו בזה סוד הדבר. האדם חושב על כל ענייניו כעל דברים שהם מחוצה לו. חושב האדם על עולם הבא, על צדקה וחסד, על שכר ועונש, רק על דבר אחד הוא לא חושב, על עצמו. לא עולה על דעתו שבכל העניינים האלה יש לו עסק עם עצמו. הוא מגלה לנו הפסוק, אם חכמת, חכמת לך. כלומר, אם חכמת ועשית איזה דבר טוב, אל תחשוב על המעשה, כי עיקר העיקרים זה וחכמת לך. כל סוד של מצווה גוררת מצווה, זה טבע שמשתרש בך. וגם שלא כדרך הטבע, הבחינה של השם עמו, זה גם כן מלווה אותך בכל מעשה ומעשה. גם בצד השני, המלצת, זה כשל עצמו תפל. עיקר העיקרים עליך לדעת כי לבדך תישא, זה יחול עליך מה שלצת, כי על ידי המעשה הפעות הזה שלצת כבר מושלש בך טבע של ליצנות, ומעטה יש לך כבר עסק עם טבע הזה. עבירה גוררת עבירה מצד הטבע, ועוד זאת שיש כאן הנהגה שלא כדרך הטבע, הוא פותחין לו, כי לא לאדם דרכו. אחרי שכבר בחר, אחרי שכבר בחרת, אם בחרת בטוב זה כבר סריה של טוב שיבוא, אם בחרת ברע זה סריה של רע שיבוא.
אלה הם נוראות הדברים, זה כבר חל עליך בטבעך. הרמב"ן כותב, וחיזקתי את לב פרעה ורדף אחריהם, בעבור שפחד פרעה מהם במכת בכורות, הוא ביקש מהם וברכתם גם אותי, תעשו לי מי שברך. לא היה בליבו לרדוף אחריהם, אפילו אם יברחו, אלא שיעשה משה כרצונו, נמאס לי כבר מהם. ועל כן הוא צריך לומר, כי הוא יחזק את ליבו לרדוף אחריהם. באמת הוא לא רצה לרדוף, אבל השם אמר וחיזקתי את לב פרעה, נגד טבעו, נגד רצונו. ולמה אתה אמר פעם אחרת? הנני מחזק את לב מצרים ויבואו אחריהם, כי ברעותם שנקרא הים לפני בני ישראל, והם הולכים ביבשה בתוכו, איך ימלא ליבם לבוא אחריהם להרע להם? ואין בכל המופתים כפלא הזה, וזה באמת שגעון גדול. אם בן אדם רודף אחרי מישהו והוא רואה שהוא ברץ, זהו, יש קיר, הוא לא יכול ללכת, פתאום נפתח לו הקיר והוא עובר, הוא צריך להתמוטט מהפחד, מה זה? ואם זה עוד קיר ועוד פעם נפתח לו, אחרי מי אתה רודף? זה לא אנושי. איך אתה לא נרתע? ואין בכל המופתים כפלא הזה, וזה באמת שגעון גדול להם. אבל סיכל עצתו וחיזק את ליבם להיכנס לים, כי השם רצה שהם יבואו עד לים לשלם להם על זה שהטביעו את ילדי ישראל ביאור. אז מרגע שהם עשו את הטעות, כבר השם בטבע גרר אותם לאן שהם צריכים להיגרר, זה כבר לא בשליטתם. הם עשו את ההתחלה וההמשך יבוא. והנה פרעה מדמה כי הוא חושב כך, הוא מבין כך וצריך לעשות כך, ככה הוא חושב שזה הוא, הוא לא מבין שזה הקדוש ברוך הוא מבפנוכו מאמץ את ליבו, מחזק את ליבו, רוץ, אל תפרה, ברעית, ברעית, ומביא אותו לאן שהוא רוצה. ובאמת זה הכל היה לצנות שהקדוש ברוך הוא התלוצץ עליו, התעללתי במצרים. וכך הוא מהלך הדברים על פי דברינו, אם ללצים הוא יליץ. אתה רוצה ללכת איתי בלצנות? אני אעשה ממך הצגה. בתחילה לא שם ליבו, כנאמר ויפן פרעה ויבוא אל ביתו, ולא שת ליבו גם לזאת. לא שם עליו. מקבל מכה אחרי מכה, אחרי זה לא שת ליבו, לא שם לב, כלום. היה ואיננו, שפעת. עבר. כל שנה יש שפעת. אצלו כל חודש יש מכה. זה טבע, זה עובר. זה עובר. וכאשר לא שם אל ליבו ולא החשיב את העניינים, נכנס למסלול של עבירה גוררת עבירה, וזה כבר מצד הטבע, כמו שלמדנו. ולא די בטבע לבד, אלא שיש עוד עניין של שכר עבירה, עבירה שלא כדרך הטבע. כשאך נכנסים לטבע, איזה טבע? של אי שימת לב, אז מאבדים את השכל. כשאדם מתחיל לחיות בלי לשים לב, מאבד את השכל. יכול בן אדם לחיות בלי שימת לב, פתאום נהיה לו רווח כזה, משהו ככה, זה הסתדר לו זה משהו, יצא מאיזה מועקות, לא היה בלחת, פתאום הוא יכול ליפול לסמים. פתאום הוא לא מבין איך הוא נגרם, מה קרה? מה לי ולזה? איך זה נפל עליי וזה? כשחיים באי שימת לב, יכול בן אדם ליפול להרבה דברים שהוא לא חלם שהוא ייפול אליהם.
כשרק נכנסים לטבע של אי שימת לב, איבד כל שכל. לא רואים ולא שומעים מאומה, ועובד טעם החוכמה, ונשארים מעורטלים מהכל, עד שיכול להיכנס לתוך הים, שאין כפלא הזה בכל המופתים. יכולים להגיע למצב של אי שימת לב במידה כה מרובה, עד שאיבד את השכל וכל תבונה, והוא לא מרגיש ולא יודע מאומה. למה? כי יש את הפסוק שמעיד על כך, אם חכמת חכמת לך, והמלצת לבדך תיסה, וילכו אחר ההבל ויהבלו. האדם בעצמו נהיה הבל, כי מי שנגרר אחרי ההבל, טבעו של ההבל שהוא מהביל אותו ונהיה אהבל. במה הצליחו הראשונים זכרונן ברכה להתייצב לפני מלכים? מאחר למד יוסף להנהיג מלוכה בכושר דיפלומטי מובהק. מאיפה? רק מזה שהוא היה רועה צאן אביו. מה זה רעייה? יש דבר יותר פשוט, שמים את הצאן שהיא שוטט ונגמר. מה למדת שם? מה יש ללמוד מרועה צאן? מה שאפשר ללמוד. זו עבודה של שימת לב וזהירות מגזל. אתה יודע מה זה להשתלט על עדר של מאות שמסתובבים ולרדוף, הופ, להזיז אותם שלא ייכנסו לשטח של השני ויאכלו שמה? אתה יודע מה זה דבר כזה? אז אם אתה רודף בשביל כמה עשבים שעלולים העזים והכבשים לאכול מהשני, ודאי שתוכל להנהיג ממלכה ולא לגעת בכלום. ההפך מהמדינאים שלנו, שכל המטרה זה בשביל לגעת. אז זאת אומרת, זו עבודה של שימת לב וזהירות מגזל. זה היה בית ספר שלו. שמעתם? בלי כיתה א' ב' ג' זה תיכון וזה, בלי, רק מעשה ועזים. ולמה אנחנו לא מצליחים במאומה? אתם יודעים למה אנחנו לא מצליחים במאומה? ממה שאנחנו שמים את הגמרא שלא במקומה. לקחת את הגמרא מאיזשהו מקום, החזרת אותה לאותו מקום, או השארת אותה על הסטנדר, יבוא מישהו אחר שיחפש. מזה נהרס הכל. מאי שימת לב. בן אדם לקח כלי, הוא מחזיר אותו, משאיר אותו, עשה טיט, הוא מנקה את זה אחרי זה, שיבוא מישהו אחר, שבור את הראש. לכלכת? ניקית? לא. אי שימת לב, מה אכפת לי? יש אחרים אחריי. הוא עשה את שלו והוא הולך. אי שימת לב זאת היא טבע מוטבע לו לרעתו. גם בדברים אחר כך שיהיו שלו, הוא יסבול מזה. סדר זה רווח של חצי זמן, אין סדר זה הפסד של פי שתיים זמן. זאת אומרת, אם בן אדם היה מסודר פה, היה שם לב לכל דבר, אז לא מחפש שום דבר. איפה שמתי את זה? מי ראה את זה? איפה זה? ראיתם? את מי אתה שואל? אתה שמת. אם אתה לא שם לב, אתה רוצה שאחרים ישימו לב על מה שאתה לא שמת לב? והוא משמיע את ההבלה בקול. מישהו ראה? מישהו זה? מה אתה מחריש? אתה טמבל. אתה משתמש ואתה לא יודע מה אתה משתמש. עד כדי כך שיכול להיות לו עיפרון באוזן ומחפש אותו. למה? כי הוא רגיל שהוא לא שם לב. כל דבר הוא שואל, איפה זה? איפה זה? אפילו אם זה לידו, כי הוא כבר רגיל שהוא לא יודע איפה הוא שם כלום. ממה שאנחנו לא נזהרים בגזל. אנשים שואלים דבר בלא רשות, זה גזל. אתה לוקח עת לכתוב בלי רשות, גזלן. אתה משעין את החפץ שלך על דבר של חברך, אפילו שלא נגרם לו נזק, אתה גזלן.
אנשים באים לתחנת אוטובוס, יש מזוודה עומדת, וגם לא יש איזה טיר, הוא שם את זה על המזוודה של השני. גזלן. אתה נשען על אוטו של מישהו ברחוב, נשען עליו. גזלן. בפרט אם זה אוטו חדש, אוטו שמקפיד עליו בחלב. ומה עוד אם יש לך איזה כפתור, או תעשה לו שריטה. לא שמים לב. יש אנשים בכלל נשים לאיזה מקום, שמים את הכף רגל שלהם על הקיר ונשענים אחורה, משאירים טביעת רגל, כאילו אף אחד לא צבע פה, אף אחד לא מנקה. יש אנשים הולכים לברז, פותחים את המים פול שפריץ ושמים את הידיים ככה ככה, משפריצים על המראה, על הכל, על הזה, ואחרי זה הולכים ככה כשהכל מטפטף עד למגבת, ואחר אני אבוץ, וכל אחד מכניס את זה, ומי עשה ספונג'ה אחרי זה? מה, אתה לא יכול לשים את הידיים בתוך הכיור, לפתוח זרם מים סביר, ולשטוף את הידיים בעדינות, בלי להשפריץ? מה אתה מתלהב? בגלל שהמים לא על חשבונך? לאט לאט, יפה, תמתין שזה ינטוף, ואחר כך תיגש למגבת בעדינות ותנגב, יופי, כולם מבסוטים, אתה נהנה, תאכינו לך הכל, ולא שרת אחריך סערה וסופה שיבואו אחרים לעשות עבודה. מה קרה? אי שימת לב גורם שאנחנו כאלה לא מתקדמים בחיים לכלום. אבל יוסף שם לב בצון, והוא רואה את צון אביו. וואי וואי וואי, איזה רואה. דוד המלך כתוב למה זכה לגדולה. אתם יודעים למה הוא זכה לגדולה ונהיה רועה של ישראל, מלך ישראל? אתם יודעים למה הוא זכה? בגלל הצון. כי הוא היה עושה חשבון, היה שם לב. בהתחלה היה מוציא לאכול את הרקים, את הקטנים, כדי שיוכלו את הגבעולים הרקים. אחר כך היה מוציא את הזקנים, כדי שיוכלו את מה שנותר ככה בין לבין. ובסוף מוציא את הצעירים, כדי שיוכלו את הקשים, כי יש להם את השיניים, את היכולת לאכול את הקשים. אבל אם היה מוציא את כולם, כולם היו קופצים על הגת למעלה, ואוכלים את הטעים והקל והזה, ואת הגזעים היו משאירים לזקנים לתינוקות, איך הם יוכלו? אבל סתם רואה, מה אכפת לו מי אוכל מה שיוכלו? הוא עכשיו מה עושה? הבחנה לפי גילים. זה היה דוד המלך. דוד המלך שבאים לפגוע לו בצון, הוא נלחם נגד אריה ונגד דוב. שיקח אריה אחז אחד וכבש אחד ואני לא אסתכן. לא, מה פתאום, שמו אותי שומר? אז הוא נלחם. זה נהיה מנהיג ישראל. משה רבנו פעם אחת שא אחד ברח לו מהעדר, אז הוא רדף אחריו וראה שהוא צמא, אמר לא ידעתי שאתה צמא, נתן לו לשתות ולקח אותו על כתפו והחזירו בחזרה וכו' וכו'. הוא נהיה מנהיג של ישראל. רועים, רועי צאן, שמעתם איפה הם למדו את הסטאז'? לא בתיכון, לא עם בגרות ובלי תואר אקדמי, ושלטו בעולם כולו. למה? כי הכל תלוי בשימת לב, בחינוך מהבית. יש חינוך או אין חינוך? אתה חי בשימת לב או אתה לא חי בשימת לב? יש בן אדם עושה מצווה גדולה, בונה ספרייה בבית כנסת, אבל הוא לא מכסה את הריפוד ועושה לו שם גבס, וכל הריפוד מלא עכשיו אבק והכל. מי ינקה? מי יטפל? מי יעשה? מה הבעיה להזיז ולטפל בזה? הרי צריכים לשבת על זה, ומישהו יצטרך לעבוד. מה אכפת לו עכשיו? הוא בשיא הקדושה. דרר, דרר, דרר. מתקדמים. על חשבון מי? ככה זה עובד. אין שימת לב. ועוד אלפי דוגמאות הייתי נותן, אבל צריכים גם להתפלל. מכל מקום, במה הצליחו הראשונים זיכרונם לברכה להתייצב לפני מלאכים?
מאיכן למד יוסף להנהיג מלוכה בכושר דיפלומטי מובהק? אך ורק ממה שהיה רועה צאן אביו. זוהי עבודה של שימת לב וזהירות מגזל וכדומה. זה היה בית ספר שלו. נו, ולמה אנחנו לא מצליחים במאומה? ממה ששמים את הגמרא שלא במקומה, ממה שלא נזהרים בגזל כראוי, ממה שלא שמים לב לדברים, מזה נובע הכל. הדבר כשלעצמו הוא דבר פעוט. הפגיעה בחפץ לזולת, איזה פרוטה, בחיית, אני אתן לך כעשרה שקלים, נו. אבל לעצמו כמה הוא הזיק בזה. הנזק לא נמדד בפרוטות, הוא יישאר מושחת לעולם ועד. ואם לצת לבדך תיסע, תדע לך, אתה השרשת בעצמך מידה רעה מושחתת. זה הבעיה, וכך אתה תשאר. ואם תרצה לעבוד על זה, יקח לך המון זמן, כי אתה כבר מושחת, מושחת במידות, נגמר הסיפור. ככה זה. כי כשאדם עושה פעולה, לא להסתכל עליה רק, זה התפל. מה ההשלכות שלה, ומה מונבע ממנה, מה כבר סמוי בתוכה. יש בתוכה את כוח השתלטות עליך בטבע. אם זה מצוות, משתלט עליך אורח המצוות. אם זה עבירות, עבירות, בתוצאות הנלוות. במדרש נאמר, אמר רבן שמעון בן גמליאל, יוסף משלא נתנו לו. תראו מה זה, זה שליטה גמורה הייתה לו ליוסף. פיו שלא נשק בעבירה, ועל פיך יישק כל עמי. כל המצרים נשמעים לו, בגלל שהפה שלו ידע לשמור עליו, לא לנשק לעבירה. גופו לא נגע בעבירה, וילבש אותו בגדי שש. צברו שלא הרכין בעבירה, וישם רביד הזהב על צברו. ידיו שלא משמשו בעבירה, ויסר פרעו את הבעתו מעל ידו ויתן אותה על יד יוסף. מחשבה אפילו שלא חשב בעבירה, ויקראו לפניו אברך, אב בחוכמה ורך בשנים. תראו מה זה, השם הראה לו כל האיברים שהוא הצטיין בהם קיבלו את שכרם פה בעולם הזה לעיני חול, והפכו להיות קדושים. הוא היה מלך על עצמו, לכן הוא יכול למלוך על כל העולם כולו 80 שנה. זה הסוד של אם חכמת, חכמת לך. אדם תמע, למה כוח המחשבה לא פועל אצלו כראוי? כי משלא נתנו לו בדרך הטבע ושלא בדרך הטבע. כי אם לצת לבדך תיסע, אתה אוכל משלך. אילה זאת, מה מאוד יש לחשיב מעשה טוב, אפילו הקטן ביותר, כי אין כאן עסק עם המעשה לבדו. עיקר הפלפול מתחיל אחרי המעשה. אם חכמת, חכמת לך. הוא נהיה חכם, הוא נהיה בעל מעלה. על ידי מצווה גוררת מצווה בטבע, ושכר מצווה, מצווה שלא כדרך הטבע. עד ואדוני עמו, והכל רק ממעשה קטן ביותר. וכן בצד ההפוך, אותו דבר מבהיל הדבר למתבונן. זה הסוד התמון בכל מעשה, בכל דיבור ובכל מחשבה שלנו. נטוע בו הדברים הלא טבעיים גם. והטבע שנטוע זה לא מסוג הטבע שהפילוסופים יכולים להבין. אז מי חלם שמרועה צאן יכול להגיע בן אדם כזה? איפה מחפשים מנהיגים? בפקולטה. אף אחד לא מחפש אותם אצל העדרים. במנהיגי עם ישראל במשך כל הדורות רובם היו רועים, רועי צאן. שמה כשהם נמצאים רק הם והקדוש ברוך הוא, שמה שהם יכולים לשים לב בלי שאף אחד רואה מה הם עושים. כי דוד יכול להוציא אותם ככה ולהגיד אלה לא רוצים לאכול, צריך לקחת אותם לווטרינר, יש להם בעיות בשיניים, בגלל זה הם לא אוכלים וכולי. לא, הוא יודע שאלוקים בשמיים, הוא מסתכל והוא חי בשימת לב כלפי צאן. יעקב שולח אותו
לראות את שלום אחד ואת שלום מצון. שלום מצון? אהלן עז, מה נשמע? כן, גם שלום הצון, כן, צון. צריך לראות בכל דבר, אתה מבין מה המהות שלו, מה יש בו. אבל אנשים חיים בלי שימת לב, מה זה כיור? הכיור אכפת לו אם אני מטפטף עליו, ינגבו אותו. רק מי תגיד לי, מי? מי צריך להיות זה שיסבול בגללך? רבי חנן יומר הקשי אומר, עושה הקדוש ברוך הוא זה כל ישראל לפי כוח, ירבו לו עם תורו מסוים.